היכולת המופלאה שלנו להעמיק ולעצור את הנשימה לזמן ממושך תמונה ברפלקסים של היונקים התת-ימיים, אשר מתעוררים אצלנו בזמן צלילה. בסרטון זה אציג את רפלקס הטבילה במים קרים. רפלקס זה קורה כאשר הפנים באים במגע עם מים קרים. חיישנים אשר נמצאים בפנים סביב העיניים, האף והפה, מעבירים את התחושה לגזע המוח. שם מתחיל הרפלקס לפעול. מצד שמאל של המסך מוצג שעון דופק אשר מודד את פעימות הלב. כפי שאתם רואים, קצב פעימות הלב יורד מרגע כניסת הפנים למים. קצב הלב ממשיך ויורד עד ל-33 פעימות לדקה. ומרגע הוצאת הפנים מהמים, ישוב קצב הלב לדופק רגיל.